שלום וכל הכבוד שהצטרפתם לעוד סרטון בפיזיקה. היום בסרטון הזה אנחנו נלמד עוד נוסחה בקינמטיקה. אפשר לקרוא לה הנוסחה הקסומה. אני אסביר למה. בכל הנוסחאות, שלושת הנוסחאות שהיו לנו עד עכשיו בקינמטיקה, תמיד היינו צריכות לדעת את הזמן t כדי להציב בנוסחה. זאת אומרת, יש בנוסחאות ההן תמיד t. ועכשיו בנוסחה שאנחנו נלמד היום, אין צורך לדעת את הזמן, כי פשוט אין זמן בנוסחה. זה קסם, נוסחה קסומה. בואו נכתוב את הנוסחה. v בריבוע שווה v0 בריבוע, ועוד 2a x מינוס x0. את כל האותיות פה אנחנו כבר מכירות, בכל זאת בקצרה נציין מה הן. זאת המהירות לאחר זמן t, אפילו שאנחנו לא מציבות פה את t בנוסחה. זאת המהירות ההתחלתית, כי הזמן כן עובר, אבל פשוט אנחנו לא צריכות לדעת כמה זמן עבר. זאת התאוצה. x זה המיקום לאחר זמן t, ו-x0 המיקום ההתחלתי. אוקיי, אז כמו הנוסחה שהייתה לנו בסרטון הקודם, את הנוסחה הזאת אנחנו בעצם לא חייבות אותה. זאת אומרת, אפשר לפתור את השאלות בקינמטיקה באמצעות רק שתי הנוסחאות הראשונות. לא צריך בהכרח את השלישית והרביעית, אבל לפעמים זה יותר נוח שיש אותן. ואנחנו נראה היום את הפיתוח של הנוסחה הזאת באמצעות שתי הנוסחאות הראשונות בקינמטיקה. זה כמובן לא משהו שאתן חייבות לדעת, אפשר פשוט לדלג על החלק הזה ולעבור ישר להסברים שאחרי הפיתוח, ובסוף יהיה לנו גם תרגיל לדוגמה. אז בואו נתחיל מפיתוח נוסחה. איזה כיף. אז כמו שאמרתי, אנחנו מתחילות משתי הנוסחאות הראשונות. וכמו שכבר אמרנו, בנוסחה של היום אין t, אז אני צריכה איכשהו להיפטר פה מה-t שנמצא בשתי הנוסחאות האלה. והדרך לעשות את זה, זה לבודד את t בנוסחה אחת ולהציב לתוך הנוסחה השנייה. אז אני אתחיל מהנוסחה השמאלית. אז יש לי at שווה v מינוס v0, ועכשיו אני אחלק pa. מעולה, עכשיו את זה אני יכולה להציב. יש לי x שווה x0 ועוד v0 כפול v מינוס v0 חלקי a, הצבתי את t, ועוד, מקווה שייכנס פה, v מינוס v0 חלקי a. כל זה בריבוע, שימו לב, אני צריכה לעלות גם את המונה וגם את המכנה בריבוע. ועכשיו יש לנו בלגן, אז בואו ננסה לסדר אותו. ועוד. את ה-v0 הזה אני אכפול לשני האיברים שיש לי כאן בשבר. אז יש לי v0v מינוס v0 בריבוע. אוקיי, a. פלוס חצי a. על המונה אני אעשה את
נוסחת הכפל המקוצר, v בריבוע מינוס 2v0v פלוס v0 בריבוע, חלקי a פשוט יהיה בריבוע. ועכשיו, יש דברים שיכולים להצטמצם. a הזה הולך עם ה-a בריבוע פה. יופי. אז x שווה x0 ועוד. אוקיי, פה אני יכולה לשים לב שהאיבר הימני הולך להיות לי 2 במכנה בגלל החצי הזה פה. אז אני כבר עכשיו יכולה לחשוב על לעשות מכנה משותף בין שני השברים האלה, ואני אכפול פה פי 2 גם את המונה וגם את המכנה. מה יצא לי? 2v0v מינוס 2v0 בריבוע, חלקי 2a. ועוד v בריבוע מינוס 2v0v, v0 בריבוע, 2a. מעולה. עכשיו אפשר לצמצם את ה-2v0v עם מינוס 2v0v. ומינוס 2v0 בריבוע הולך עם פלוס v0 בריבוע כדי לתת מינוס 1v0 בריבוע. בואו נעשה את זה. x שווה x0 ועוד. יש לי את ה-v בריבוע הזה שאני משאירה אותו. מינוס v0 בריבוע. חיברתי את המינוס 2 עם ה-1. אוקיי, 2a. אוקיי, אבל זה עדיין לא נראה בדיוק כמו הנוסחה שאנחנו רוצות. אז בואו נכפול הכל פי 2a כדי להיפטר מזה פה במכנה. 2ax שווה 2ax0 ועוד v בריבוע מינוס v0 בריבוע. ונעביר אגפים, אני רוצה לבודד את v בריבוע, שיהיה לבד. v בריבוע שווה 2ax מינוס 2ax0 פלוס v0 בריבוע, ועכשיו כל מה שנשאר לי זה להוציא גורם משותף 2a משני האיברים האלה, ולסדר לשים את ה-v0 בריבוע בהתחלה פה. גורם משותף. ותדעם, הגענו לנוסחה, בדיוק לנוסחה הרביעית בדף הנוסחאות. אז אני רוצה לדבר רגע על מה שיש לנו פה בנוסחה. יש לי את החלק הזה של x מינוס x0. בואו נדבר רגע על מה זה אומר. הדבר הזה הוא בעצם המרחק שהגוף עבר. המרחק שהגוף עבר. זה ציר ה-x שלי. פה זה ה-0. איפשהו על הציר יהיה ה-x0, מכאן התחלנו, מכאן הגוף התחיל, והגוף זז, ובסוף הגיע למיקום x. אז בואו נסמן רגע. זה יהיה ה-x שלי. זאת אומרת, ונוסיף עוד קו שהוא יהיה ה-x0 שלי. אז מה זה בדיוק ההפרש ביניהם? אם עושה כתום פחות, מה זה הצבע הזה בכלל? ורוד? אדום? צבע. אז מה אני מקבלת? אני עושה x פחות x0. אני אקבל את ההפרש ביניהם, את המרחק שהגוף עבר. ומרחק. ואם אנחנו נרצה, אפשר לקרוא לזה דלטה x
דלתא x זה ה-x מינוס x0. דלתא זאת אות יוונית המסמלת הפרש. אוקיי, תמיד כשאנחנו מחשבות הפרש אנחנו עושות סופי פחות התחלתי, כן? בחישוב הפרש נעשה תמיד סופי פחות התחלתי. אוקיי, עוד דבר לגבי הנוסחה הזאת שיש לנו פה, אנחנו חייבות לשים לב שה-v הוא בריבוע, ולכן אסור לשכוח להוציא שורש אם אנחנו מנסות למצוא את המהירות עצמה. יפה. אז אחרי שלמדנו על הנוסחה, פיתחנו אותה, נעבור לפתור תרגיל. אני ממליצה לעצור פה את הסרטון, לנסות לפתור את התרגיל הזה לבד, ואחר כך לחזור לסרטון. אז כל הכבוד לכל מי שפתרה את התרגיל הזה לבד, ועכשיו אנחנו נעשה אותו ביחד. מכונית נוסעת במהירות התחלתית של 5 מטר לשנייה, הנהגת לוחצת על הגז, והמכונית מאיצה בתאוצה קבועה של 2 מטר לשנייה בריבוע. לאחר שהמכונית עברה מרחק של 36 מטרים, מה תהיה מהירותה? אוקיי, אז אנחנו יכולות לשים לב באמת שבשאלה הזאת לא אמרו לנו כלום על הזמן. אז באמת יתאים לנו במצב כזה להשתמש בנוסחה שהיום למדנו. יש לנו את הנוסחה v בריבוע שווה v0 בריבוע ועוד 2a x מינוס x0. תמיד אני מעתיקה קודם כל את הנוסחה כדי לוודא שלא יהיו לי טעויות בהצבה. אוקיי, אני רוצה לגלות מה תהיה המהירות בסוף. v0 אני יכולה להציב 5 כי זו המהירות התחלתית, ועוד 2 כפול תאוצה שלי 2 כפול מיקום ההתחלתי, אני לא יודעת אותו, אבל אני יודעת שבסוף היא עברה סך הכל מרחק של 36 מטרים, אז אפילו אני לא צריכה להציב גם התחלתי וגם סופי, אלא פשוט להגיד סך כל המרחק, אמרנו x מינוס x0 זה המרחק, סך המרחק שהיא עברה היה 36 מטרים, ואז גם לא אכפת לי מה היה המיקום ההתחלתי במקרה הזה. יפה, אז פה 5 בריבוע זה 25. 2 כפול 36 זה 72, כפול 2 זה 144. 144 ועוד 25 זה 169. ועכשיו מזה אני צריכה להוציא שורש. וכמובן בשלב הזה לא לשכוח לכתוב יחידות, היחידות שלנו הן מטר לשנייה. אז המהירות הסופית של המכונית לאחר שהיא האיצה הייתה 13 מטר לשנייה, ואפילו לא הייתי צריכה לדעת במשך כמה זמן המכונית האיצה. כל הכבוד ובהצלחה!